אז בפאנל הראשון בעצם שאותו תנחה שירה, אנחנו ננסה בעצם להבין מה קורה כשהחברה צומחת. מה קורה כשהחברה צומחת? ובעצם נשאלת השאלה האם השירים, האם מגייסים CMO בחול או מחפשים טלנט מקומי. בעצם נדון בין היתר על מה יותר חשוב, הטלנט או הלוקיישן. אז אני מתכבדת להזמין לבמה את דני כהן מויולה. את ורד רביב שוורץ מגסטי. את יוני, שהוא חבר פורום מארגוס. ואת חיים טסלר מאורקראוד. בהצלחה. תודה רבה. אז קודם כל תודה לחברי הפאנל שבאו. אחת הסיבות שהאנשים הספציפיים האלה נמצאים על הבמה זה כי רצינו להביא כל מיני זוויות בעצם לדיון הזה, אם זה אנשים שמנהלים VCs ובעצם חושבים על פיתוח של חברות והצמיחה שלהם. זה חצה את המיליארד עכשיו. כן. אם זה ה-CMO עצמו, איך הוא מרגיש קרוב לחברה, רחוק מהחברה, ו-COO שבעצם אחראי על כל האופרציה ויכול לדעת, לוורד יש הרבה מאוד ניסיון גם בפייבר וגם בגסטי עם עבודה עם CMO בחול ועם CMO בארץ. אז קודם כל תודה שבאתם ואני מאוד מאוד מעריכה את הזמן שלכם. ובעצם אני רוצה לשאול אתכם שאלה, מאז שישראל הפכה למותג כסטארט-אפ ניישן, בתחילת הדרך היה נהוג שברגע שחברה מגיעה לשלב של growth ומתחילה להיות מאוד מאוד גדולה, מתחילים לחפש CMO אמריקאי, גם אם החברה נשארת בארץ. Okay, CMO אמריקאי בחול, בתקווה שיהיה יותר קרוב לאודיאנס, יהיה יותר קרוב לקהל. בשנים האחרונות, אפרופו מה שאמר ברק, אנחנו מתחילים לראות הרבה חברות שגדלות כאן ומחליטות להשאיר את ה-CMO שלהם בארץ. איך אתם, מאיפה נובעת המגמה הזאת? זאת אומרת, של להחזיר אנשים, להוציא אנשים, ממה זה נובע? ורד, תתחילי את. אני רואה את המגמות האלה בערך, לא נעים להגיד, 20 שנה בערך בכל מיני חברות. וזה משתלב במגמה שאנחנו רואים בכלל, שאם לפני 20 שנה היינו חזקים בטכנולוגיה, והחלום, כמו שציין פה ברק, של כל חברה הייתה להימחר, לעשות OEM עם כל מיני חברות טלקומוניקיישנס גדולות, ואז להימחר, ושלום על ישראל, וכולם אמרו שאנחנו לא מבינים כלום בשיווק, המגמה הזו מאוד השתנתה לאורך השנים. אני חושבת שאפילו כשהתחלנו בפייבר לפני, כשאני הצטרפתי זה היה לפני נגיד 7+ שנים, כמות הטלנט שהייתה בארץ בשיווק הייתה הרבה יותר קטנה ממה שיש היום, ואמרנו, אנחנו חברת קונסומר, איזה חברות קונסומר יש בארץ, מי מבין בזה, והמגמה הייתה באמת לחפש אנשים בחול. מאז התעשייה כאן מאוד צמחה. יש יותר ויותר חברות קונסומר שהוכיחו את עצמם בארץ, יש יותר ויותר אנשים שצמחו באמת, בבית המדרש של החברות האלה, והיום הם נחשבים נכסים. יש לנו פה את תמיר שעבר מפייבר ללמונייד, במקרה גם יש לנו, אנחנו חולקים פאונדרים, כל מיני דברים. אבל זו דוגמה של אנשים שבאמת התחילו בחברות בכל מיני תפקידים, רכשו ידע, והיום אני חושבת שהארץ יכולה להתפאר בהרבה אנשי שיווק מאוד מאוד בכירים. אז זה אחד מהסיבות למגמה. הסיבה השנייה זה שגם העולם הפך להיות הרבה יותר גלובלי, כל הקרבה לשוק היום היא פחות קריטית ממה שהייתה פעם, בעיקר כשאתה מסתכל גם על מוצרי קונסומר ואת אומר, איפה בכלל הצרכן שלי? לא באמת הולך ופוגש את הצרכן שלי כל יום. ככה ממש בגדול. אני אשאיר זמן לחבריי. אני אמשיך. מצד אחד אני מצטרף למה שהיא אמרה לגבי המצא של המסה הקריטית של בערך ה-20 שנה האחרונות. אפילו אני אסתכל גם על עצמי, על המסלול שאני עברתי בחברות מולטינשנלס גדולות. בוא נאמר, למדתי לא מעט, זה דבר אחד. אז ככה שמסה קריטית גם של אנשים וגם של חברות משמעותיות שהן בית ספר בזכות עצמו. זה דבר אחד. דבר שני, בשביל לעבוד עם ישראלים משוגעים, אתה צריך להיות ישראלי משוגע. Mm-hmm.
סביר להניח, נניח, אם אני לוקח את המקרה האישי שלי, של ארגוס, סביר להניח שאם היה לנו CMO אמריקאי, זה פשוט לא היה עובד. כי העניין של המנטליות פה הוא קריטי. וזה דבר אחד. שתיים, הנושא של, כמו שאומרים להגיד, החוצפה או החוצפה, הוא מרכיב שהוא מאוד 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 קריטי. אני יכול לספר לכם, יש לי הרבה מאוד סיפורים משעשעים על כל מיני משלחות זרות שעולות לרגל, לראות, ללמוד מה יש בסיליקון ואדי. לפני איזה חודש-חודשיים בא אליי למשרד האיש מספר 2, בבנק מספר 2 ביפן, איש מבוגר בן 60 ומשהו, ובא אליי עם ספר יפני שרק יצא לאור, שהתרגום המילולי שלו זה Israel is amazing. וממש מתחיל להראות לי בספר דוגמאות וכו' וכו', מתחיל להראות לי איך שהשם של ארגוס רשום שם לצורך העניין, אפילו השם שלי היה רשום שם בתור משהו כביכול יוצא דופן, אבל בסופו של דבר, כשמסתכלים על זה מבחוץ פנימה על ישראל, אז יש פה באמת את אותו משהו שאפשר לסכם אותו באמת בסופו של דבר במילה חוצפה, שילוב של הרבה מאוד נסיבות, כוח המציאות שמכריח אותנו לעשות פה דברים שונים, משוגעים. דיברנו, יצא לפגש עם תמיר לפני חודש, שהראה לנו איזה דברים פסיכיים לצורך העניין הוא עשה בלמונייד, ואיך בגוגל באו אליו, שאלו אותו סוג של mind my English, what the fuck are you doing? והוא פשוט עשה. הוא פשוט עשה. אז זה מבחינתי אולי הסיבה של אם אני לוקח את היפני שמפחד לעשות בדרך כלל, כי כישלון הוא לא רלוונטי, אין כזה דבר להיכשל, אז פה זה בסדר להיכשל. כלומר, הסיפור של ה-constructive failure, לעשות, לטעות ולעשות, שבשיווק זה המון, זה משהו שפה מתאפשר. וזה גם אולי אחד הדברים שמביאים פה ל-growth אמיתי. כך לפחות אני רואה את זה. אני לא כך מסכים. אני חייב להגיד שאני לא מסכים, בעיקר משפט שאותי ככה קצת קשה לי, הישראלים משוגעים צריכים CMOs המשוגעים, והאמריקאים לא יכולים להסתדר איתנו. אני חושב שהמשפט הזה באופן כללי הוא משפט שהוא לא טוב לנו. אני חושב שחברות צריכות להביא את אנשי המרקטינג הטובים יותר שיכולים למצוא. ואם אנחנו ולא מצליחים עם טלנט אמריקאי בחברות שלנו, זה משהו רע עלינו. בואו קודם כל נשים פה את דברים, אנחנו מהממים, כולנו מהממים, כולנו הכי יפים והכי יפות, הכי טובים. יש מקומות שבהם עושים חברות יותר טובות מאיתנו, ויותר גדולות מאיתנו, ויותר מצליחות מאיתנו, או בטח אנחנו לא המצאנו את ההצלחה. יש לנו הצלחות מאוד מאוד יפות, ואנחנו מאוד גאים בהן, אבל לבוא ולהגיד שאנחנו הישראלים יודעים לעשות את זה יותר טוב מהם, אני חושב שזה פשוט לא נכון. באופן עקרוני, אני חושב שהמטרה היא להביא באופן, לכל תפקיד את האנשים הכי הכי טובים שאפשר. ולפעמים האנשים האלה בישראל, ולפעמים הם לא. אני חושב שהטלנט בסיליקון ואלי, התחרות שם היא מאוד מאוד קשה, ולצערנו, באמת לצערנו, הרוב החברות שלנו מתקשות להביא את ה-A-Team לעבוד אצלהם. זה קצת כמו לשחק בליגת הכדורגל בספרד, ומסי משחק באותה ליגה. אתה אומר, הנה, אני רואה אותו, אני עולה אותו למגרש בשבת, הוא איתי, אבל הוא בחיים לא יבוא לשחק בקבוצה שלך. זה המציאות, לא יעזור. אני אומר את זה גם אנחנו, זה גם בחברות שלנו, וגם אנחנו בוויולה, מסי לא יבוא לשחק אצלנו, זה לא יקרה. ואז מראש, בעולם הזה, הטלנט שאתה רואה אותו לא נגיש לך, והטלנט שאתה יכול להגיע אליו אולי הוא קצת פחות טוב, באמת ישראל יש פה טלנט ברמה עולמית וטובה מאוד, ולכן לפעמים כדאי לקחת את זה בישראל, כי פשוט יכול להביא אנשים מהותית יותר טובים ממה שאתה יכול לשים את ידיהם בארצות הברית. זה אנשים בגדול, יש לי עוד מה להגיד, יש לי עוד הערות פה על... לא, אמרתי קצת אליו אתה נראה לי, אבל... איך אליוותי? מה עשית? לא, אנחנו... בוא, תגידי, לא. אנחנו רוצים לעשות את זה אמיתי ואובייקטיבי, זה בסדר גמור. טוב, אבל שנייה, באמת למה אליוותי? אני חושב שאליוותי באיזה מובן? לא, אמרת, אנחנו נאלצים להסתפק בטלנט המקומי, כי אנחנו לא נוכל לקבל את מסי. אני חושבת שזה, דרך אגב, יש ויש, כן? יש אנשים שבאמת, כן, לא יודעת מה, אם אני רוצה להביא עכשיו את ה-CMO של Airbnb, הוא כנראה לא יבוא, אוקיי? אבל צורך העניין הוא, אבל בסיפור הזה הוא מסי, נכון? כן, אבל לאו דווקא זה מה שכל החברה צריכה. יש הרבה חברות שצריכות... מה שאני ניסיתי להגיד זה שאם פעם, לפני 6-7 שנים, כשרצית לחפש טלנט, לא היה פה בנמצא, אז היה לחפש בין מעט מאוד לבין... אופציות בארצות הברית, שדרך אגב, אנשים לקחו CMOs בארצות הברית, שהם לאו דווקא מסי, לקחו אנשים ברמה יותר נמוכה ממה שיש למצוא פה, כי זה מי שהם מצאו.
אבל היום הטלנט, האנשים שיש להם את האקספרטיז, שיש להם את הידע, שיכולים להרים אופרציה של CMO בארץ, היא הרבה יותר גבוהה ממה שהייתה לפני כמה שנים. מסכים באלף חוץ. יש עוד משפט אחד להגיד, ואז אני אשתוק. אני חושב שהנושא הזה של בכלל ישראלים, לא ישראלים, אני חושב של לאום זה לא השאלה פה. דרך אגב, גם ה-CMOs שאנחנו הולכים בארצות הברית, הם לא אמריקאים, הם הודים, הם סינים, הם מגוון, זה בכלל, המושג הזה, אני לא חושב שיש כישרון שנולד עם לאום מסוים למקצוע מסוים, אני חושב שלוקיישן הוא מאוד מהותי, ואני חושב שהדיון צריך לשים אותו בעיניי, הוא לוקיישן ליד איפה המנכ״ל נמצא. ואני חושב שאם המנכ״ל נמצא בארצות הברית, יש הרבה יתרונות בזה שה-CMO יהיה לידו. ואם המנכ״ל נמצא בישראל, צריך לשים את ה-CMO בישראל. באחרת בעיניי מאנג'ינירינג. אם המנכ״ל בקליפורניה וה-CMO בישראל, אני חושב שזה אירוע שהוא בעיניי מסבך את החיים, ואני לא מאוד בעדו. והפוך. והפוך ב-100%, כן, לגמרי, כן. אני חושב שדרך אגב, לאמריקאים זה כן, האמריקאים מאוד קשה לעבוד עם CEO ישראלי בישראל, זה קשה להם, כן, הם צריכים את הדבר הזה ליד, ולכן אני חושב שהלוקיישן בעיניי הוא מאוד קשור ללוקיישן של ה-CEO. חיים, אני במסגרת השיחות המקדימות שעשינו, אז הרבה אמרו, זה מאוד תלוי תעשייה. נגיד קונסיומר, כן, כי אפשר לעשות את ה-Customer Requisition וזה, אפשר לעשות אותו מהארץ, ואנחנו מאוד מאוד חזקים בו, ובאמת התפתחה פה תעשייה וזה. אתה חושב שיש באמת הבדל אם זה תעשיית B2B, B2C, אם זה חברה קטנה, חברה גדולה, האם יש איזה מגבלות? אוקיי, אז חשבתי על זה הרבה מאז, ואני עדיין חושב על זה. אני חושב שיש הבדל כאילו בין B2B ו-B2C ו-D2C שעוד לא התחלנו פה בארץ בכלל, כל כך הרבה, אבל מה שאני רואה פה בארץ זה כאילו, יש את ה-rate of growth, כן, שזה בכל דבר פה, שזה כאילו the fastest selling luxury cars in the world, highest rate of millionaires growing, ואני גם חושב שבמרקטינג זה דברים שפה בארץ זה לטוב ולרע, זה כאילו it's a small cesspool וכולם לומדים מכולם, אז כאילו ברגע שיש חברה אחת, כמו אם זה 888, אם זה וויקס, שלומדים איך לעשות משהו, הם כותבים את הפלייבוק וכולם לומדים, וזה כאילו מפזר בכל הארץ מאוד מהר. אז אני חושב שיש פלייבוקס לכאילו B2B והרבה מהמרקטינג היום, שזה גם כאילו data driven, וזה דברים שאנחנו כאילו מאוד טובים בה, זה כאילו איך לנהל בדאטה, איך להשתמש בדאטה, איך להבין את זה, וכאילו שמשתמשים בדאטה כאילו everything is equal, זה כאילו לא כל כך משנה איפה אתה, אבל אני חושב ש לדברים שזה כאילו יותר consumerish וצריך להבין כאילו זה גם כאילו שזה משהו שעדיין אין כאילו את הפלייבוק של הארץ שמבינים איך לעשות את זה כאילו ברמות של מקומות אחרות, אבל אני חושב שברגע ש someone cracks the code on that one also זה כאילו מאוד מהר להתפזר פה. מה, יוני, מה האתגרים של CMO גלובלי שיושב בארץ? הרי בסוף, כן, הקהל נמצא שם, התעשייה נמצאת שם, המתחרים נמצאים שם. בסוף אנחנו יושבים בישראל, יש עניין של time difference. איך CMO אמור להתמודד עם זה? מה היכולות או הנכונות שלו שהוא צריך לעשות במקרים כאלה? בוא נאמר שהדבר שהוא גם היתרון, אבל גם החיסרון של ישראלים ככלל, זה נושא של הקשב. אנחנו תמיד בדרך כלל יודעים יותר טוב מכולם, שדיברנו על זה קצת קודם, אבל משהו אחד שישראלים לא כל כך טובים בו, זה היכולת להקשיב. וזה משהו שגם אני מתמודד איתו עם הקושי הזה לאורך השנים, וזו לגמרי. היכולת להקשיב, ובאמת להקשיב, ולא רק להקשיב, סתם אוקיי, שמתי וי והקשבתי למה שהשותף שלי או מה שהלקוח שלי אומר, אלא באמת להקשיב ולהטמיע ולא להתווכח בהכרח, זה אולי המיומנות לפחות הכי חשובה שאני לפחות רכשתי וראיתי שהיא
נדרשת, וזה גם קושי, זה גם קושי לא קטן. אני מוצא את עצמי הרבה פעמים יושב ככה, אוקיי, רגע, רגע, ויאללה, להסתער על מי שיושב איתי בחדר. אז זה דבר אחד, קשב. דבר שני, נושא של באמת פתיחות. באמת להיות פתוח לדעות אחרות, שזה קשור אחד לשני, וזה מתחבר אחד לשני. מעבר לזה, זה קושי שהוא גם יתרון, זה הישירות שלנו. אני יכול להגיד שוב, אני בחברה שנרכשה על ידי חברה גרמנית. אז יום אחד, ממש לפני שנתיים, ממש קצת אחרי הרכישה, הייתה לנו איזושהי שיחה, ואיפשהו נפלט לי המילה, נפלטה לי המילה תכלס. הגרמנים מיד נפתחו להם העיניים. תכלס, לצורך העניין, שוואלה, אצלנו זה מגיע מהיידיש, למה זה עדיין מילה בגרמנית, שעדיין המשמעות היא זהה לחלוטין. Get to the point, בסופו של דבר. אז הנושא של הישירות הישראלית, כל עוד היא נעשית בגבולות גזרה שהם סבירים והם לא חוצים את הגבולות, זה משהו שלדעתי מאפשר ליצור איזשהו דיאלוג, שהוא דיאלוג פורה מצד אחד, וכמו שאמרתי, כל עוד גם יודעים להקשיב. ובהקשר הזה, לא להיות ישראלים. לפחות ה-two cents שלי. ורד, יש לך איזה שהן המלצות ל-CMO שעכשיו חברה החליטה לגייס את ה-CMO שלו בארץ, איזה דברים הוא צריך לעשות על מנת באמת להצליח ולהתגבר על הפערים שיש אל מול CMO, נגיד שהיה נמצא בארצות הברית? אז קודם כל אני רואה באמת שיש יותר ויותר CMOs שיש להם כבר ניסיון גלובלי, ואז קל להם לגשר לפערים האלה, כי מאוד הפתיע אותי כשהייתי בפייבר, והיה לנו, דרך אגב, ה-CRO, לא משנה, אבל זה היה מאוד דומה, אמריקאי שניהל את המרקטינג והגרוס, ובאיזשהו שלב הוא בא ואמר לי כמה קשה לו, שהוא רחוק מכל ההנהלה, והוא רחוק מ... ואתה לא חושב על זה, תמיד אנחנו מרגישים שאנחנו בקצה העולם, ואנחנו לא מבינים שבטח בחברה שרוב ההנהלה בארץ, גם ה-CMO האמריקאי המעולל מרגיש קצת בקצה העולם. אז אני חושבת שזה נותן יתרון מאוד גדול לעומת החיסרון של המרחק. אבל אחת הדרכים לגשר על זה, זה פשוט לא להתעצל ולנסוע, and to be out there, ולייצר את הקשרים האלה, ולא להתבייש לייצר את הקשרים עם הטופ CMOs בכל החברות האמריקאיות ואחרות, ולא להתייחס לעצמך כאילו אתה פחות מאף אחד אחר. ובאמת לעבוד הרבה על כן לצאת, כן להכיר את הלקוחות, כן ללכת לכנסים, כן להבין what's out there, כן לגשר על המרחק הזה בזה שאתה נוסע, בזה שאתה זמין, בזה שאתה מסתובב. מה אתם הייתם ממליצים לחברה שבאה להשקיע בארץ מבחינת ה-CMO שלה? איך הייתם בונים את המבנה של המרקטינג בצורה כזאת שמצד אחד גם יהיה קשר כאן למוצר ול-R&D ולמנכ״ל, אבל עדיין יהיה את היתרונות של חברה אמריקאית. האם הייתם משנים משהו במבנה? האם הייתם משנים משהו בפעילות של החברה? אני חושב ש... אני חוזר עוד פעם על... באופן כללי, אני חושב שה-CMO הכי טוב שיהיה ליד המנכ״ל. זה אחד, ואני חושב שגם הפרודקט צריך להיות שם. אז אם החברה עוברת לארצות הברית, אני חושב שכמה שיותר מה-Customer Facing Activity צריכים להיות שם ולא פה, ליד, במרכז ההנהלה. אני חושב שהדיון המעניין על מבנה, הוא קשור באמת ל... אולי ככה זה שאלה קצת ליד, זה האם שיווק מגיע הוא באמת Data Oriented או יותר... סטוריטלינג ונגיד היחס ביניהם או הקיפביליטי שלהם, ואני חושב שהיום באמת מרקטינג הוא הרבה יותר סיינס מארט, או יש בזה המון מוטיבים של סיינס, ואני חושב שהקטע הזה של בניית הקבוצת דאטה מאוד מאוד חזקה, זה באמת משהו שאפשר להשאיר אותו עדיין בישראל, ובכלל אני חושב שהוא חלק, צריך להיות חלק מאוד מאוד משמעותי. איך בדיוק זה בנוי? זה תלוי מאוד באוריינטציה של CMO, זה, מאיפה הוא צמח, כי הוא צמח מצד שמאל, מצד ימין, זה, זה תלוי בזה. חיים, יש לך... קצת, אבל... אני חושב שכאילו יש כאילו שתי חלקים, זה ה-C וה-MO. כן, יש את כאילו C שצריך לנהל קבוצה ולהיות קרוב לכאילו שאר אנשים בחברה, ויש את ה-MO שצריך להיות אמפתטיק וכאילו אנדרסטנדינג מכאילו הקהל שלהם.
ולהיות קרוב להם. אני חושב שיותר ויותר יש אנשים פה שמבינים את השוק שלהם, אפילו שהם גרים פה, הם שם הרבה, הם היו שם לעבודה, או משהו שכאילו ישראלים, אפילו הישראלים כאילו second generation היום, יותר גלובלי ממה שהיה. אני זוכר שאני הייתי ילד שהייתי מגיע לארץ פה, כאילו היה קשה, שלא דיברתי עברית בכלל. והיום כאילו אפשר, אני, יש לי אנשים שמגיעים לפה בלי לדבר עברית והם כאילו באנגלית הם סבבה. אבל אני חושב שכאילו הפורום הזה דווקא מראה שיש עדיין צורך כאילו להבין את זה בגלל שאנחנו עושים את זה בעברית, כן? זה שיש לנו Global CMO Forum ואנחנו יושבים פה ועושים את זה בעברית אומר משהו על כאילו על זה. אני רוצה רק לציין עוד משהו ש... כאמור, יש יותר ויותר גורמים בארץ גם שבאו מארצות הברית, אצלנו למשל יש המון עולים חדשים, שזה גם מגשר על הפער. כלומר, יש אנשים שאצלנו אצל נסיה שמנהלת את השיווק, יש, את, יש, יש אנשים בצוות שהם יותר אמריקאים מישראלים, הם לא מדברים מילה בעברית, ואת מקבלת, למשל, אז לצורכי PR ו-communications, יש לנו מישהי שבאה מהתרבות הזו ומאוד מחוברת אליה, ואני חושב גם לבוא ולקחת את האנשים הנכונים בצוות שלך שמגשרים על הפער הזה, ולא כולם צריכים להיות בישראל, גם אם ה-CMO בישראל, יכול להיות שבפונקציות מסוימות יותר נכון להחזיק אותם בקרוב לשוק, יכול להיות שזה יותר קשור לפרודקט מרקטינג, יכול להיות שזה יותר קשור ל-PR וכולי, צריך באמת לדעת לבנות את הצוות שלך נכון, וזה לא אומר שכל הצוות צריך להיות מרוכז סביבך. אני חושב שבעצם מעלים פה שתי נקודות שהן משמעותיות. אחת זה ההבנה של פעילות עסקית מול, לצורך העניין, השוק האמריקאי. זאת אומרת, כמה אתה יודע לדבר עם האמריקאים, להקשיב, להיות מנומס, לא להתפרץ, לא להגיד יאללה יאללה, או כל מיני... להבין אמריקאי. כן, שזה, שאו פעם, יש יותר טובים, פחות טובים. ויש את הנקודה הזאת של הבנת לקוח, ואין ספק שכשאתה שמה, יש דברים שאתה מקבל בחינם. פשוט בחינם. אין זה. אתה פשוט יורד לרחוב, ואתה חי את השוק, כי פשוט בלי לדעת. זה כאילו, כמו שאנחנו חיים את זה בארץ, דרך אגב, כן? כאילו, אנחנו מרגישים בארץ משהו שקורה בלי שאנחנו יודעים את זה. אם אני אגיד עכשיו משהו על מחיר הקוטג', כולם יודעים על מה אני מדבר. לא צריך זה. היינו פה, ראינו את זה, הרגשנו את זה. אנחנו לא יודעים להרגיש מה קורה בלואיזיאנה כרגע, נכון? ואנחנו יודעים שיש שיטפון, אבל מה זה אומר באמת? מה זה החיים? אנחנו לא מרגישים את זה בידיים. זה אומר אקסטרה עבודה, כן? לנסוע לשם, לדבר, להבין יותר, להסתכל על הדאטה, מה יוצא מתוך המרקטינג. זאת אומרת, יש פה באמת, באמת אקסטרה מאמץ שלא מקבלים אותו בחינם, בשביל נשב להיות אפקטיבי בשווקים שאתה פועל בהם, שזה אף פעם לא פה, כן? ורד נתנה דווקא הצעה טובה שאתה תמיד יכול שאנשים מסוימים בתחומים מסוימים, אם זה PR לדוגמה, או אם זה creative, או אם זה field marketing שעושים את כל האירועים או דברים כאלה, אתה תמיד יכול, בטח ובטח אם זה חברות גדולות, למצוא שם את הפתרון. בתור CMO שדווקא נסע הרבה במזרח אירופה ולא הייתה דווקא בקשר עם, עם ארצות הברית, אני חושבת שאחד הדברים ש-CMO צריך לזכור זה אחד, נכונות לנסוע והרבה, להיות הרבה מאוד מחובר לסקייפ, יש היום את כל הכלים הטכנולוגיים, לנהל קשר מאוד מאוד רציף ופולו-אפ מאוד מאוד רציני על הדברים כדי לברר שאתה לא מפספס דברים, ובאמת כל הזמן לחקור ולשאול ולייצר את הנטוורקינג בחו"ל. שירה, אתמול היית בעד פולין או בעד ישראל במשחק? בעד ישראל. תודה רבה לכם. יש למישהו שאלות לחברי הפאנל? לא כל פעם יש קדר של כאלה מומחים על הבמה? תודה רבה לכם. אני מאוד מודה לכם על הזמן.